אג"ח ממשלתי ל4 שנים, צמוד למדד, בריבית של 4.2% בשנה. הקרן תיפדה בתשלום אחד בסוף השנה, כלומר בסוף השנה הרביעית. אלה תנאי האג"ח של ממשלת ישראל, תנאי האג"ח הצמודים. אז יש לנו ככה, תזרים, זמן 0 זה עכשיו, 1 עד 3, מקבלים 4.2, 4.2 זה 4.2% מתוך 100, תמיד הערך הנקוב הוא 100 באגרות חוב הממשלתיות, ובשנה הרביעית מקבלים 4.2 ועוד 100, זה 104.2, זה תזרים ברוטו. תזרים נטו, מתוך 4.2 נוריד 0.25 מס, נשאר לנו 0.75, יוצא תזרים נטו 3.15. כלומר, למי שרוצה לדעת, 4.2 כפול 1 פחות T שווה 3.15, זה נטו, זה ברוטו, ושיעור המס פה הוא 25%. אז התזרים שלנו הנטו, 3.15, 103.15, נאבן את התזרים הזה ב-1.8, נקבל שמחיר איגרת החוב הוא 105.16 ביום ההנפקה, זה סעיף א'. סעיף ב' נתון לנו שמחיר של האיגרת ביום ההנפקה הוא 102.8, ואם התזרים ברוטו הוא 4.2 בכל שנה בשלוש שנים ראשונות ועוד 104.2 בשנה רביעית, אז התזרים שלנו, למעשה ה-IRR ברוטו יוצא 3.43, ואם נציב 3.15, 103.15 תזרים נטו מול מחיר של 102.8, נקבל שה-IRR זה 2.41%. אנחנו רואים תמיד שהתשואה ברוטו היא יותר גבוהה מהתשואה נטו. אז הסעיף ב', תשואה נטו 2.41, תשואה ברוטו 3.43. שנתיים לאחר ההנפקה, תזרים המזומנים שלנו זה 0.12, כלומר נותרו לנו עוד שנתיים עד למועד הפדיון של איגרת החוב. בעוד שנה נקבל 3.15 צמוד למדד, ובשנה השנייה נקבל 103.15 צמוד למדד. עכשיו, אם שיעור ההיוון שלנו הוא 2.2%, אז זה אומר שאנחנו צריכים למצוא את מחיר איגרת החוב לזמן 0. מחיר איגרת החוב יוצא 101.84, כלומר נאבן 3.15 חלקי 1.022 בחזקת 1 ועוד 103.15 חלקי 1.022 בחזקת 2, נקבל 101.84. את המחיר נכפיל במדד הידוע 153.22 חלקי המדד הבסיס 145.11, נקבל שמחיר איגרת החוב בתום שנתיים הוא 107.53, כלומר הצמדנו את הערך הנומינלי למדד המחירים לצרכן כדי לקבל את הערך הצמוד של האג"ח. כעת אומרים לנו לחשב את מחיר האג"ח כעבור 3 שנים, 3 חודשים ו21 ימים. זאת אומרת שמבחינת התזרים נותרו לנו עוד שנה אחת מהמועד של המחיר הווירטואלי, מהמועד האחרון של חלוקת הקופון, נותרה שנה אחת שבה אנחנו אמורים לקבל 103.15. אז אנחנו נאבן את ה-103.15 לזמן הזה של ה-0, כלומר למועד הקופון האחרון, ונגלגל אותו ל-Future Value ל-111 ימים, שזה 3 חודשים ו-21 ימים. 3 חודשים זה 3 כפול 30 ימים זה 90, ועוד 21 ימים זה 111 ימים. אז המחיר של 103.15 מאובן ב-2.2% שנתי, יוצא 100.93 כפול 1.022, כל זה בחזקת 111 חלקי 365, כפול מדד ידוע 153.22 חלקי 145.11, אז מחיר האג"ח הוא 107.27, זה המחיר כעבור 3 שנים, 3 חודשים ו21 ימים. חישוב המחיר המתואם, סעיף A. המחיר המתואם שווה ל-100, שזה הקרן, הערך הנקוב, ועוד הריבית שנותרה, שזה 4.2,
כפול 1 פחות שיעור המס, נותן לנו את הריבית נטו, כפול הזמן לפדיון, הזמן שנותר לנו מהמועד של הקופון האחרון ועד למועד של הפדיון, שזה חצי שנה, כי צריך לחשב את מחיר האג"ח בתום שנה וחצי לפני פדיון המועד הסופי, כלומר חצי שנה ממועד תשלום הקופון האחרון, זה מה שמעניין אותנו. כל זה המרכיב של הריבית, וכל זה, כל הסכום של הקרן והריבית כפול המדד הידוע חלקי המדד הבסיס, ואז מקבלים שהמחיר המתואם של איגרת החוב הוא 109.27, כלומר המחיר שבו כדאי יהיה לפדות את האג"ח בערכו הנכון הוא 109.27.